גוש חדש. הממשלה אריאל שרון פרש היום מפלגת הליכוד והקים מפלגה חדשה. אני קורא להצטרף וללכת קדימה איתנו. יושב ראש תנועה נבחר בנימין נתניהו. דיווח ראשוני, ראש הממשלה אריאל שרון בדרכו לבית החולים. בשעה זו כולנו נושאים תפילה ומלאים תקווה. מהפך דרמטי ברשות הפלסטינית, ניצחון מוחץ לחמאס. דליית אל כרמל, חורף 2006. חבר הכנסת איוב קרא יוצא לטיול בשדות כדי לחשוב על בעיה שמטרידה אותו בימים האחרונים. בעוד 4 שבועות התכנס מרכז הליכוד לבחור את הרכב הרשימה לכנסת, ואיוב, שמתמודד בפריימריז, מחפש מחווה שתוכיח לחברים במרכז את האהבה שהוא רוכש להם. העדר שחלף נתן לו רעיון מנצח. הוא יערוך חפלה בה ישחט לכבודם 57 כבשים לציון 57 שנות העצמאות של ישראל. זה איוב, תמיד חושב בגדול. גם את הבית שלו, 700 מטר בנויים במרכז דליה, בנה מתוך חזון. ביקשתי שיעשו לי בית שיתאים לחבר כנסת, עוד לפני שנבחרתי. אצל הדרוזים זה חשוב מאוד, אני לא מת על זה. אני אדם נכבה לכלים, לא אוהבת להתרברב בדברים החומריים בכלל. אז עשו לי בית הכי יפה, אתה מבין? ואתה בכלל איש פשוט. אני לא אוהב את זה. למרות הצניעות, בכל מה שנוגע לתרומתו למדינה, הוא לא שוקל מילים. מדינת ישראל זקוקה לדמות כמו איוב קרא בכנסת, ובעצם אין כמוני, ולא יהיה עוד אחד ב100 השנים הבאות, שהוא משלב בתוכו את האינטגרציה של יהודים ולא יהודים פה. החפלה שאיוב עושה היא דוגמה מצוינת לאינטגרציה. למרות שבנו הבכור, אמיר, הוא רק בן 12, הוא חוגג לו בר מצווה. עם העובדה שבעדה הדרוזית לא חוגגים בר מצווה, אין לו בעיה. הוא מבחינתו תמיד היה פורץ דרך. תמיד כל דבר שהלכתי עליו יצרתי תקדים עד היום. הייתי הדרוזי הראשון שהלכתי לשחק כדורגל. אז לא ידעו מה זה דרוזי, אז הגרוזינים הגיעו לארץ, ואז היו אומרים תמיד לסינגל, תכניס את הדרוזיני, כי לא ידעו מה זה דרוזי, תכניס את הדרוזיני. זה בחתונה שלך? זה כבר בחתונה שלי. פעם ראשונה שעשה מישהו בחתונה בעולם, זה הייתי אני. אתה הדרוזי הראשון שזה בעולם? כן, עשיתי בעולם. בעצם אני מסמל את הקדמה. החפלה של איוב הייתה הצלחה גדולה. אני מקדם בברכה את מאיר אוחנה. ההבטחה לבשר כבש בתנור הריצה אל דליה חברי מרכז מכל רחבי הארץ. אני מקדם בברכה את מר רוזנברג ישראל מפתח תקווה. גם נתניהו, ששבוע קודם לכן נבחר ליושב ראש הליכוד, מצא זמן כדי לבוא ולברך. אנחנו נפגשים כאן כדי לחגוג בר מצווה דרוזית. הרב של גוש קטיף הדליק נרות, ולאיוב היה נאום מרגש. נצח לישראל לא ישקר. עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. למי שמבולבל מטשטוש הסמלים, לאיוב יש תשובה פשוטה. הכל בגלל החינוך. אני התחנכתי, אני חינוך יהודי, אני לא אשם בזה. אני גדלתי בבית ספר ששמרתי על כשרות, אני הייתי מ"פ שהייתי צריך לשמור על המטבח שלא יאכלו בשר וחלב בו. יש דברים שהלכו איתי עד עצם היום הזה. שהפנמת. כן, אין מה לעשות, זה פסיכולוגי, זה לא... אז אני מרגיש שאני בחוץ לארץ, אני יהודי. כשאני בארץ, אני אומר, אני ישראלי. ארץ ישראל יפה. יומיים לאחר החפלה, לאיוב יש מצב רוח. אנחנו בדרך לכינוס המרכז בתל אביב, ולאיוב אין ספק שהחברים ידעו להעריך את תרומתו לתנועה. מאיר! יש לך את הקול שלי. זה טוב. אחד בא להגיד לי, לליכוד אין בעיה. אמרתי להם באמת לליכוד. במזל טוב. אני מצטערת שלא באתי חמוד שלי. כן, אני יודע שאת לא אוהבת כבש. אני מתה על כבש! אז איוב, חבל על הזמן. למה ציונות? חייב, הציוני האמיתי שיש בליכוד, שאומר את זה מעל כל במה. אין ציוני בתוך הליכוד יותר ציוני מהאיש הזה. אני הייתי איתו בדרום אפריקה במשלחת, ואני רוצה להגיד לכם, אני הייתי בעד ההתנתקות והוא היה נגד. והאיש הזה פשוט הדהים את כולם ושאלו, מה, אתה יהודי? אמר להם, לא, אני דרוזי. אבל הוא היה יותר ימני
ויותר ארץ ישראלי מכל אחד שהיה שם במשלחת, לא? ספרי לו על שרת החוץ של הזולו. של הזולו, כן. זה נכון. היינו אמורים להגיע לטיסה חזרה לישראל, ומסתבר כשהגענו לשם שאני ועוד אישה נוספת לא הופענו בטיסה. אז אמרתי, מה זה? לא יעלו אותם, מה הם יישארו בדרום אפריקה בין השחורים כאלה לבנות, אתה יודע, בלונדיניות, למרות שהיא, אתה יודע, לא בדיוק מאירופה. היום היא בלונדינית. תאצ'רית כזה. היום מגיע לך להיות ב5 ראשונה. אני אומר לך, קראתי לשרת החוץ של דרום אפריקה, משבט הזולו, הגיעה לשדה התעופה אליי. ואמרתי להם יעלו למטוס, אני לא עוזב פה, בלעדיהם. והוא לא עזב. הבחור שם בצד זה אבריאל בן דור, העוזר הפוליטי של איוב, וזה שאחראי על הקשר שלו עם הרבנים. תגיד לי, ביום ראשון אתה רוצה ללכת לרב? איזה רב? לא, ביום ראשון הרב איפרגן. כן, נעבור דרך הרב איפרגן, כן, רעיון. לפני הבחירות, כאילו, קבל ברכה. אנחנו נעשה את זה וגם אצל אבוחצירא, בנהריה, זה וזה. כן, שניהם, בדיוק. איוב קרא הוא בן דמותו של מרכז הליכוד ויציר כפיו. כבן מיעוטים המתמודד ברשימה הארצית בליכוד, הוא חייב להיות סמן ימני כדי לשרוד. לא תמצאו בכנסת פטריוט גדול ממנו. המדינה תשפוט אתכם, כולם! אתה נמצא פה רק עם ממשלה שכולה מושחתת. לך קוראים איוב, תסגור. לא משה, לא אברמוביץ'. כבר כשנבחר בפעם הראשונה, בשנת 99, הצהיר על חלומו להיות השר הדרוזי הראשון בהיסטוריה. אהלן, רגע, מה שלומך? הכל בסדר? כשאריק שרון נבחר לראש הממשלה, ב-2001, איוב הכריז על הקמת חוג לילי, לא יהודים למען ישראל, בתקווה שאריק יבין את הרמז ויגשים את החלום. שרון בחר להתעלם, ואיוב, שנעלב עד עמקי נשמתו, נשבע לנקום. הנקמה הגיעה כששרון הכריז על תוכנית ההתנתקות. איוב הרים את נס המרד ויצא לקרב על ארץ ישראל. אין כינוס של המורדים בליכוד שהוא החמיץ. עבורו, ההתנתקות הייתה משבר אידיאולוגי. הוא לא הבין איך יהודי מגרש יהודי. המרד הוא לא מילת גנאי כמו שניסו לצייר אותי במיוחד. אני חושב שהמרד במובן יהודה המכבי, ככה צריך להסתכל על זה. את ההשראה למרד בראש הממשלה שאב מהספר שהוא הכי אוהב לקרוא, המרד של מנחם בגין. בגין מזכיר לי את עצמי בתחילת דרכו, מאיפה הוא בא, מלמטה, צמח, נאבק, בכל דבר היה תקדימי. אני רואה את עצמי ממשיך את אותה דרך. אנחנו רוויזיוניסטים. אהלן. והוא לא לבד. תכירו את התאחדות הציונים הדרוזים. הנה, יש לנו תעודות גם. אנחנו ציונים יותר מהציונים. אני לא רוצה לא להחזיר את עזה, לא להחזיר את רמת הגולן. אף שעד. אנחנו רוצים ארץ ישראל השלמה. ומה עם השלום עם הפלסטינים? אם היהודים יחשבו שיהיה להם שלום, הם באמת מפגרים. 3 שבועות לפני הפריימריז, ועל פי הסקרים, שנותנים לקדימה יותר מ-40 מנדטים, מסתמן שרעיון ארץ ישראל השלמה הוא פסה. חברי מרכז הליכוד בהלם. הם לא מבינים איך זה קרה. הליכוד, ברגע שהוא לוקח שלטון, הוא מפסיק לשלוט, וזה לא טוב. הגיע הזמן שאנחנו נשלוט. מה שקרה עכשיו, גנבו לנו את המפלגה. למי אתה בא בתלונות? היה לנו 40 מנדטים, מה עשינו? חוץ מלדבר, כלום. אנחנו לא יודעים לשלוט, לא דאגנו למסכנים, לא דאגנו לאנשים שהיינו צריכים לדאוג להם. רבותיי, לא לדבר, מגיע ללכת הביתה. לנו מגיע ללכת הביתה. מי אשם? אריק שרון אשם. הוא יהיה ראש הממשלה. עזבו את האנשים, אנחנו הכוח. מי עולה להביא את פורטונה, מקומה רביעית לשים לפתק? לא הוא, לא אנחנו. מי עושה את זה? אנחנו עושים את זה. אבל מי עושה את זה? הם עושים את זה, רוצים לעשות את זה בכסף. לא, בוא'נה. פה לא מושחתים, פה הם מושחתים. לא יודעים מה זה מושחתים. מושחתים זה שנתנו משרות של 3,000 שקל לאכול לחם, זה מושחת. ומה עם הקיבוצים השמאלנים חילקו את המדינה שהייתה ביצה. מי נמצא בעל ההון? איזה, שזה בוזגלו? מי זה בוזגלו? תראה לי מישהו... בוזגלו מסכן 3,000 שקל. מי בעל המיליארדים? אנחנו? לא. סליחה, תן לי. הם הקימו את המדינה, אין מה לעשות. אני הקמתי את המדינה, מותק. תנו לחברי המרכז לשבת חצי שעה יחד, וכבר הם מתנתקים מהמציאות. הנה זה קורה. רבותיי, מי שרוצה להבין מה זה ליכוד, מה זה מותג, מה זה בית, מה זה אהבת חינם, היה צריך להיות אצל איוב השבוע. לראות דבר כזה פשוט מרגש. אנשים בחרו, התנועה שלנו חיה.
יש בה הרבה אהבה. סליחה, אני ראיתי את הקבלת פנים שהוא עשה, ולא חלילה של קולות. אז אני מקווה בעזרת השם הפעם באמת, שיהיה בן מיעוטים שר במדינת ישראל. מטעם הליכוד. רבותיי, אני ממליץ על איוב שר הרווחה במדינת ישראל, אינשאללה, רק איוב שר הרווחה. אנחנו רוצים אותו שר הפנים, אם הוא לא ברווחה, כי הוא היחידי שיכול לבוא ולהגיד צריך שוויון במדינה הזאת. הוא אמר שר פנים, אני אגיד לך משהו, איוב לפי דעתי צריך יותר רווחה מאשר פנים, מה קרה? חבר'ה, אני הייתי הולך על גדול, רק שר ביטחון. אני מקורב מאוד מאוד לביבי. אני מבטיח לאיוב, הנה פה כבר עם ועדה. אם אנחנו נרכיב את הממשלה, איוב יהיה שר, נביא לו סלסלה של כל השרות, נגיד לו, איוב, בבקשה תבחר מה אתה רוצה. שחלם לו, נשאר לו החלום. כשאיוב רוצה לתפוס ראש, הוא שומע להקות צבאיות. השירים שאני שומע זה שירים אמיתיים, זה קושרים אותך למקום, למדינה. מי שהלך הוא לא ישוב עוד לעולם. להקות הצבאיות של אז, כשהייתי ילד פה, שמעתי אותם, והייתי מזוהה איתם אבסולוטית, הייתי מתרגש, תשמע. הקשר שלו למוזיקה הישראלית הוא הרבה יותר עמוק. לטענתו, נפתלי הרץ אימבר כתב את ההמנון על האדמות של סבא שלו. פה כתב נפתלי הרץ אימבר את התקווה. הוא היה מזכירו של סר אוליפנט, שהוא היה נציג האנגלים פה באזור הזה, והם חיו בבית הזה, זה קרקע שלנו. זה סר אוליפנט, וזאת אשתו. צבי אמברג ישב במקום הזה, מול הים, כל יום בבוקר ישב וכתב. המארח שלנו, חבר הכנסת לשעבר, אמל נסר א-דין, הוא זה ששיקם את הבית והפך אותו למצבת זיכרון לחללים הדרוזים. 339 חללים דרוזים נפלו במערכות ישראל. זה למשל ב-38. חסן אבורק. הוא אדם שהיה קשור למהגרה. שלחו אותו ללבנון ולסוריה לקנות נשק. גופתו, אף אחד לא יודע איפה היא. ב-48 נפלו לנו ביום אחד 14 בחורים. מדליה? מעוספיה ובדליה, כן. רואה, זה הבן שלי. נהרג על יד יהב, המחבלים הראשונים שנכנסו ב-69, ביום האחרון של הגיוס שלו, של השירות שלו. הנה הוא. כן, הנה פה. זה אחיו של איוב. 14 לראשון, 85. הוא היה בן 19, ביום ראשון היה צריך לצאת לקורצני. בוא. הדרוזים, שבאופן מסורתי נאמנים לשלטון, הצביעו תמיד למפא"י. אלה, בן גוריון, המשך אמין, היה בביקור בכפר ג'וליס. הנה מנחם בגין ואני על ידו. אמל נסר א-דין החליט למרוד. אני באתי לחירות בשנת 72. אני באתי ממפלגת העבודה. היית קודם בעבודה? קודם בעבודה, אבל אני הגשתי בקשה להוציא את הדרוזים מהמחלקות הערביות. והם התנגדו לזה, לא רצו. למה לא רצו? כי הם אמרו בפירוש, אנחנו נפסיד קולות ערביות. שקלו אותנו במשקל קולות, ובליכוד אף פעם לא הסתכלו עליו ככה. תראה, ידידי, מנחם בגין קרא לי, ואמר לי, אני משלם את השטר. בעצם אתה חוללת מרד שהעברת את הדרוזים לליכוד. כן. הוא פתח לנו את השערים, בזה שהוא הצעד שהוא עשה, הוא פתח שערים שהיו נעולים כלפי העדה הדרוזית. אני קיבלתי את העדה הדרוזית כאשר פום היה סגור בפני הקצינים הדרוזים. היה סגור? היה סגור. אין פה. ואתה פתחת? אני פתחתי, כן, יש מסמכים. אנחנו שבועיים לפני הפריימריז, ועל פי הסקרים בעיתונים, שנותנים לליכוד רק 12 מנדטים, ניצחון המורדים על שרון מסתמן כניצחון פירוס. עוד ניצחון כזה, ועבדנו. עת קשה היא לנו, ועת מבחן. השרים וחברי הכנסת מתרוצצים בין הסניפים כמו משוגעים, בניסיון לשרוד. דין נצרים כדין תל אביב! עכשיו אנחנו בסניף בית שמש. איוב מתחיל להבין
שיש בעיה. אם מישהו אוהב את המדינה הזאת, ומישהו רוצה בהמשך קיומה, אז הוא הופך להיות, לצערי הרב, בזמן האחרון קיצוני. ואנשים עוד יגידו, אלה שהתנגדו, היה צריך להמציא אותם, בניגוד למה שאני שומע בשורות היום, שאלה שהתנגדו, אנחנו נעשה איתם חשבונות. אני הלום קרב. נפגעתי קשה במלחמת לבנון גם, בנוסף לשני אחים שלי שנפגעו באותה מלחמה. אני לא אומר לכם את הדברים הללו כדי להתמסכן. אני מבקש מכם לעזור לי. עכשיו אנחנו בגבעת זאב, התנחלות מעבר לקו הירוק, בפגישה עם ראש המועצה. אפילו שם שולחים אצבע מאשימה לעבר המורדים. בגללם הליכוד התרסק. וממשלה לא יכולה להיות ימין או שמאל, יכול להיות באמצע וקצת ימינה או באמצע וקצת שמאלה. ויש פה בעיה לליכוד. קשה מאוד לשמור על שתי גדות לירדן. זה פסה. תגיד, ברחוב פה בגבעת זאב, גבעת זאב בבחירות היא מעל 95% ליכוד. ימין, חזק. והפעם מאמין שתהיינה הפתעות, כי יש סחף בכיוון קדימה. באמת? גם פה? כן, גם פה. קרה משהו במדינה. כן. אנחנו רואים את זה, לא צריך, אף אחד מאיתנו לא מחדש לאף אחד שום דבר. אבל כן, אבל זה מזוכיסטיות. מה קרה פה במדינה? מה, קיבלנו שלום? תראה, אתה שותף לממשלה, ראית שותף לממשלה שחתמה כמוני וכמו אחרים על מפת הדרכים. אתה ואני בפנים. נכון. אתה ואני בפנים. אני, יש לי כעס לא קטן על המורדים. אני אומר את זה בגלוי לגמרי. יש לי כעס על המורדים. כי התפרקה פה מפלגה. הליכוד קרס. אני מדבר באמת מתוך כאב. ואני חבר בליכוד כמעט 30 שנה. וזה קשה מאוד לקבל את זה. ודאי גם לך אותו דבר. יש בעיה. אז מה אתה אומר, איוב? תוצאה. תוצאה? כן. בעזרת השם... אני רושם, אחרי זה נזכור, נכניס למחשב. תרשום. אריק שרון לא יגיע לבחירות ב-28 למרץ. יש משהו שיקרה, לא יודע מה בדיוק יקרה, אבל משהו יקרה לא צפוי. בשעה זו כולנו נושאים תפילה ומלאים תקווה להחלמתו המהירה של ראש ממשלתנו. ועיני כולנו, כמו גם עיני העולם כולו, נשואות לבית... לא רציתי שיגמור ככה. הייתי פעם מעריץ הכי גדול שלו. סגדתי לו, אהבתי אותו. במלחמה יש רחם, אנחנו נולדים. מלחמת שלג זה אחת המלחמות המוצדקות, כמה שמבקרים את אריק. אבל היה בה הרבה שטויות. בשביל שלב, לא יודע משום מה, השאירו אותנו לפני הטנקים. דברים שתים היינו, אבות הבעלים, חפוצה ידים. ואחרי זה פתאום רואה, זה חתוך לחצי. אתה ראית אנשים זרוקים, צועקים ופצועים באופן קשה והרוגים, ואז אני לבד. פתאום לא שמעתי, כבר לא שמעתי. זאת אומרת, הראש שלי, אני הייתי אטום. זה כמו סרט סיוט כזה. וזה פצע לא מגליד, אתה מתחמק מזה, אתה גם לא אוהב לדבר על זה. אל תמהר, ממש. פה צהובים מאוד מסוכנים. אנחנו בדרך למושב דובב שבגבול הצפון. שבוע לפני הפריימריז, איוב שלחוץ מהסקרים בא לבקש סיוע מהרנטגן שאמור לתת כאן שיעור תורה. מה, הרב עוד לא הגיע? אני מקורב אליו הכי הרבה מכל המדינה הזאת. כשהייתי במצב לא טוב בבחירות הקודמות, אז הוא התפלל בשבילי הכי הרבה. אבל בסוף אמר, אתה תהיה בפנים, אין לך מחליף. לכולם יעופו ואתה תהיה בפנים. כן, איוב, תן לנו איזה דרשה פוליטית, לפני שהרב יבוא. כמה מנדטים יקבל הליכוד? אם תשאל את דעתי, תהיה תפנית חדה מאוד עוד מעט לטובתנו. היום עכשיו תסביר לי רק דבר אחד. איך זה יכול להיות שיש 8,000 בוחרים דרוזים כולם? תבוא לרב. 8,000 בוחרים דרוזים. מה זה שייך? אני שואל אותך רגע, כמה מרוקאים, 7,800 התפקדו למפלגת העבודה, ובשביל 200 קולות האלו קיבלתם 2 חברי כנסת מהליכוד.
אל תדבר איתי בשפה הזאת, כי אני לא אוהב אותה, נסלח לי. אם איוב היה צריך להיבחר במגזר, לא היה נבחר. האם אתה שוקל אותי בקולות, אל תהיה עבר שלי. מה אני אשקול אותך? שוקל אותי כחבר הכנסת כמו שאתה שוקל כל אחד. אתה שואל את סילבן כמה טוניסאים בוחרים בו? לא. אז מה הסגנון הזה? לא צריך לי. איזה סגנון. גזענות. ממך וממנו. זה גזענות שלך. הסגנון שלכם, אתם מדברים כמו ערבים. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. בסוף הפגישה, הרנטגן נותן לאיוב ברכה ואומר לו שהוא יכול להיות שקט. בשמיים ידאגו לו. איוב קרא, הציוני היחידי שנשאר לנו, רבותיי! זה יהודי! זה נשמה של צדיק, אדוני, אל תשכחו! זה צריך להיות בעשירייה הראשונה! איוב! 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 זה ליכודניקים כמו בגין, כמו הראשונים. הציוני היחידי בליכוד. אתה בפנים כמו שצריך. אתה נכס למדינה. תודה רבה. שחלם לו, נשאר לו החלום. מי שלחם לו, לא ישכח על מלאכיו. מי שנשאר ער כל הלילה, עוד יראה אור יום. מי שהלך הוא לא ישוב עוד לעולם. מי שהבטיח לא הניח את חרבו. מי שקראו לו, הוא צעד בראש כולם. מי שאהב לו, עוד צפויות לו, אהבות רבות. מי שהלך, הוא לא יאהב עוד